counterattack is starting. כאן לכאן, מזהה כמות גבוהה של כוחות אויב לכיווני. כאן 3, יורים עליי משלושה כיוונים, ויש תנועת אויב לכיוון ציר קראוזה. עבור. אני אומר שנית, אני לא רוצה לעזוב את המקום שלי, זה בלתי אפשרי, עבור. מה זה היה? הוא ראה את זה? אני חושב שזה מכוחותינו. זה לא שלנו, זה לא כאן. אני שומע את השריקה של זה. מה זה הדבר הזה? זה לא ירי מתכבד, זה RPG. מאיפה זה מגיע? אני לא רואה כלום. לגדי, הטנק שלי נפגע. זה טילי סגר חדשים. זה מהרב, הם מפסידים את כל השטח. עמוס, תכניס פגז, שתמיד יהיה פגז בקנה, אנחנו במכבי. לסגת, יש פה גשם של סגרים, לסגת. ירי של מאות סגרים, אנחנו בקו האש, לסגת. כאן קודקוד, תכניסו בהם אש. למה אתם מחכים? אין ירי, נסגר פגז. כאן קודקוד, אף אחד לא נסוג. תחזרו לרמפות שלכם ותדפקו בהם אש, ברור? כל הצוות שלי מרחיק, אין לנו שום סיכוי. חשוב שתסגרו את הציר, לא לסגת. זו פקודה, אני חוזר, לא לסגת. אני רוצה שתבוא תגבורת, אם זה אפשר יבוא. כאן שלושות, האויב חדר. כאן קודקוד, שברו עמדה ותסגרו את הציר במיידי, לעבור. מפקד שלי מת, התעל מת, אני נותן. בבקשה תשלחו לנו עזרה. אני לא רוצה למות. אני רוצה הביתה. الصهاينة كلهم ماتوا. احنا مسيطرين سيطرة كاملة على المنطقة. كل الاحترام ليكم وللجيش المصري.